על תפוח מנומר בטעם שוקולד? אולי אתם מעדיפים בכלל שהעגבנייה שלכם תהיה כחולה? מסתבר שזה בהחלט אפשרי. כל זאת בזכות מהפכת ההנדסה הגנטית בחקלאות. על יתרונותיה והשלכותיה והשימוש בה נשוחח עם פרופסור ידידיה גפני, שהוא מנהל המחלקה לגנטיקה וחקר ירקות במכון וולקני. פרופסור גפני, לפני הכל, מהי הנדסה גנטית? הנדסה גנטית זה כלי, זה למעשה כלים, סדרה של כלים שפותחו במהלך ה-30-40 שנה האחרונות על ידי הביולוגים, על ידי חוקרים בתחום הביוכימיה והגנטיקה, הכלים האלה מאפשרים לנו היום להעביר אינפורמציה גנטית למעשה מכל יצור לכל יצור. וברגע שהבינו את הבסיס המולקולרי לנושא שנקרא תורשה, אז כולנו יודעים היום להגיד DNA, ו-DNA זה החומר שמקודד בעצם לכל התכונות. אנחנו משתמשים בו פשוט להעביר תכונות, ופורצים מחסומים בין מיניים, ובכך מאפשרים להעביר תכונות גם בין יצורים שלא עוברים מחלה קלאסית. כלומר, גם בוא נגיד אם אני אקח חתול ואדם, תיאורטית, אני מדבר עכשיו רק תיאורטית, אפשר לקחת גנים של חתול, להשתיל לבן אדם, ואז הוא יהיה נגיד מנומר ויוכל ללכת בצורה עדינה. אתה מדבר על תכונות שהן הרבה יותר מגן אחד, אבל בעיקרון אתה צודק. אבל זה, כלומר... בעיקרון אתה צודק, במעשה אתה יודע שיש גם אתיקה. בוודאי, לא, על זה אנחנו כרגע לא מדברים. עכשיו, מה היתרונות של הנדסה גנטית בירקות ובפירות? היתרונות הם אותם היתרונות שאנחנו מחפשים גם בהכלאות קלאסיות, לעשות השבחה טובה יותר של המוצרים שאנחנו מקבלים הביתה כמזון. והמחלה הכי גדולה, ואנחנו בתוכנית בריאות, אז המחלה הכי גדולה על פני הפלנטה הזאת זה רעב. זה רעב. נכון. וגם בחברה המפונקת שלנו יש עוד הרבה מאוד דרישות בנושא המזון. מה היתרונות של הנדסה גנטית עבור החקלאי? אז אם כך, בעצם ההנדסה הגנטית באה לתת את אותו מענה שההשבחה הקלאסית נתנה במשך עשרות או אפילו מאות שנים, שזה לשפר את היבולים הקיימים, לתת עמידות גדולה יותר, לתת חוזק כלפי תנאי סביבה, מקור ועד חום, ממחסור במים, מיובש, ממליחות של קרקעות. את כל הדברים האלה צריך לקחת בחשבון היום בעולם שהולך ומתחמם, במספר אוכלוסין שהולך וגדל, ובקרקעות שהולכות ומצטמצמות. ופה ההנדסה הגנטית יכולה לתת לי כלי שהוא הרבה יותר חזק מההכלאות הקלאסיות. כלומר, היא יכולה לתת לי, נגיד, אם יש לי שטח של דונם, שאני אקבל תנובה יותר גדולה על אותו דונם, שאני אקבל ירקות יותר גדולים על אותו דונם, שאני אקבל ירקות שהם יותר עמידים, שחיי המדף שלהם יותר ארוך. כל מה שאמרת ועוד. כי בנוסף לכל אלה, בחברה שבה אנחנו חיים, והתוכנית הזו מיועדת לאותה החברה שאנחנו חיים בה, יש גם עניין של איכות המזון, טיבו של המזון, מה יש בתוך המזון הזה. מה הוא מכיל, מה הוויטמינים, המינרלים, מה הוויטמינים, מה המינרלים, מה האנטי-אוקסידנטים, מה כל אותם החומרים שאנחנו מדברים עליהם כל כך הרבה, שכשאנחנו מדברים על סרטן, אנחנו מדברים הרבה מאוד על מניעתו, על ידי עצם התזונה שלנו. אז בואו ננסה להבין את זה יותר פשוט. מה שאתה אומר זה שאם יש לי נגיד תפוח אדמה, ואני רוצה שהתפוח אדמה הזה יכיל גם ויטמין C וגם חומרים כימיים מסוימים שאני יודע שהם בריאים לגוף. מה תעשה? תיקח את אותם גנים מתפוזים או מענבים ותשתיל אותם בתוך הגנטיקה של תפוח האדמה? במקרה הקיצוני, שבה אין לי את זה בצמח עצמו, אבל בוא ניקח למשל את הסיפור המאוד ידוע של רמדיה. כן. הסיפור שהתפרסם מאוד, מדובר, נעזוב רגע את החברה הספציפית הזאת, אבל נדבר על הצמח. הצמח הוא סויה. רוב המרכיבים של אותם מזונות שניתנים כאבקות לילדים, זה מבוסס על סויה. סויה, יש לה את היכולת לייצר ויטמין B1. יש לה את זה מטבעה. כלומר, הסויה מטבעה מייצרת ויטמין B1. בוודאי. כל הצמחים מייצרים את כל הוויטמינים. זה היתרון שלהם עלינו. אבל יש עניין של רמת הביטוי של הגנים האלה. ואנחנו יכולים בהנדסה גנטית, מבלי להעביר גנים מעולם זר, פשוט על ידי עצם הגברת הביטוי של גנים מסוימים בתוך הצמח, להגביר בצורה מאוד משמעותית. קח את העגבנייה, שמייצרת ליקופן, שהוא אחד האנטי-אוקסידנטים היותר מדוברים היום. נכון. אפשר ליצור עגבנייה שמייצרת בכמה סדרי גודל יותר ליקופן, רק על ידי שימוש במניפולציות שמגבירות את יצור הליקופן על ידי הצמח עצמו, מבלי להעביר לו DNA זר. אנשים נורא מפחדים מהנדסה גנטית. אנשים אומרים, אני לא רוצה לאכול ירקות מהונדסים גנטית, אני רוצה לאכול ירקות אורגניים. למה מפחדים מהנדסה גנטית? אם אני לוקח ירקות ופירות שאני משפר את הוויטמינים, את המינרלים, את הבריאות שאני יכול לתת מאותה עגבנייה, אז במקום שאדם ייקח שתי כמוסות של ויטמינים ויאכל עגבנייה, הוא ייקח שתי עגבניות. אני מסכים איתך ב100%, אני חושב שהחשש הגדול הוא מעצם המילים האלה, הנדסה גנטית,
כי בראש ובראשונה אנשים פשוט לא יודעים. זאת האמת, גם אני לא יודע בהרבה מאוד תחומים, ואנשים לא יודעים בתחום הזה מספיק. יש פה פחד מתוך בורות, אפשר להגיד. יש פה תחת, אני לא רוצה להגיד בורות, אבל חוסר ידע, בוא נהיה עדינים. נהיה עדינים יותר. אבל בוודאי פוליטיקלי קורקט, כמו אמת, מפני שברור לי שאם אנשים יבינו יותר את מה שעושים בהנדסה גנטית, הם יבינו שגם העגבניות שהם אוכלים היום לא קיימות בטבע. אין עגבניות בטבע, אנשים לא יודעים את זה. אני חושב שהעגבניה היא מוצר טבע, ואני קונה אותה, ובאים המהנדסים הגנטית, ומנסים לשנות לי אותה. ההנדסה שאתה אוכל היום, העגבניה שאתה אוכל היום, שאתה קונה היום, לא קיימת בטבע. אין חיה כזאת. אז מה קיים בטבע? בטבע קיימים מיני בר שאתה לא רוצה להתקרב אליהם, הם מכילים הרבה מאוד אלקלואידים. הם סולניים בוודאי, רעילים. הסולניים אתה בוודאי לא רוצה להתקרב אליהם. זה צמח בר שמקורו באנדים, שבהכלאות, שזה העברת DNA. כי ההכלאות זה בדיוק העברת DNA, ממש החקלאים עשו באופן אינטואיטיבי, לקחו את העגבניות... חקלאים ובעידן המודרני אנשים כמונו שעוסקים בהכלאות, גם אנחנו עוסקים כלומר, לוקחים את העגבניות הטובות יותר ומרבים אותם... ועושים הכלאות עם תכונות מעגבניות זרות אחרות ומנסים לבודד את התכונות העיקריות, שזה בעצם, אם תרצה, סוג של עבודה של... אז לא קוראים לזה הנדסה גנטית, אבל במהותו זה העברת DNA בין צמחים שונים כדי לקבל מוצר טוב שמתאים לי. ההנדסה הגנטית מקצרת את הזמן. היא בודקת את הגנים שמעניין אותי להעביר, ולא לוקחת את כל מכלול הגנים הזרים מצמח א' ומעבירה לב', ואחר כך עושה כל מיני סלקציות, לבודד רק את התכונה שאני רוצה. הנדסה גנטית, אני מבודד את התכונה שאני רוצה מלכתחילה. עכשיו, האם חלק מהירקות עם כך שאנחנו קונים בשווקים או בסופרים, הם ירקות שכביכול מהונדסות גנטית? לצערי, אני אומר את דעתי האישית, גנטית, כן. לצערי, בשוק הישראלי אין לנו מוצרים מהונדסים גנטית, ופה יש... אי הבנה בציבור. הרבה מאוד אנשים חושבים שיש צמחים מהונדסים גנטית. לצערי, משום שאני חושב שאנחנו יכולים להרוויח הרבה מאוד מהדבר הזה. אני דיברתי קודם על החקלאים, שבוודאי ייהנו מכך שהצמחים עמידים יותר והם יוכלו לקבל יותר יבול. אבל גם הצרכן עצמו יקבל דברים יותר טובים. אני לא מדבר על מחירים, נעזוב את נושא המחירים בצד, שאפשר להוזיל. אבל אני אומר, בוא נדבר על איכות המוצר שאתה מקבל היום. יש דברים מסוימים שאפשר לשפר בצורה ניכרת, על ידי הנדסה גנטית, ולכן אני אומר לצערי, משום שהדבר הזה לא מאפשר לי לתת לציבור את המענה הזה. פרופסור גפני, יש גם חיסרון בהנדסה הגנטית של ירקות ופירות? אני לא הייתי אומר שיש חיסרון, אני הייתי אומר שיש שאלות שאנחנו צריכים להיות ערים להן ולהתמודד איתן, כמובן. מה שלא עובר פיקוח לא מקובל עליי, לא בהנדסה גנטית ולא בשום מוצר אחר שאני מביא הביתה. אבל הפיקוח צריך להיות לפי סטנדרטים מקובלים בעולם המערבי, וצריך לעשות פיקוח על נושא של הנדסה גנטית באותה מידה שעושים פיקוח על מה שאנחנו קוראים מזון חדיש. יש חוק המזון החדיש במדינת ישראל. כן. והחשש הוא אלרגניות בדרך כלל. כשאני מעביר גנים, אם אני מעביר גנים זרים לתוך צמח, ראוי וצריך וחובה עלינו לדאוג לכך שהדברים האלה יעברו את כל אותם המבחנים שנקראים מבחני מזון חדיש, שכוללים אלרגניות וכן הלאה וכן הלאה, לראות שאנשים בטעות לא יקבלו מזון שהם יודעים שהוא לא גורם להם לאלרגיה כלשהי, ולפתע בגלל אינדוס גנטי הוא גורם להם לאלרגניות. אבל את זה ניתן לבדוק, ואסור בשום פנים ואופן להכניס מוצר לא בדוק לתוך השוק. האם הנדסה גנטית יכולה לגרום לנזק אקולוגי? היה חשש כזה, הנדסה גנטית דרך אגב, רק כדי שיהיה לסבר את האוזן, למעלה מ-900, קרוב למיליארד דונם של צמחים מהונדסים גנטית גדלים היום בעולם. ישראל לא, אבל בעולם הגדול כן, ארצות הברית. בישראל אין שטחים שמהונדסים גנטית? אין שטחים מסחריים של צמחים מהונדסים גנטית למזון. יש כמה ניסויים בתחום של כותנה, אבל לא בתחום של מזון לצערי. אבל בעולם יש הרבה מאוד שימוש בהנדסה גנטית, והמוצרים האלה כבר נמצאים והיה חשש אקולוגי כלשהו, שהאבקה, כלומר תאי המין, של צמחים יעברו אל צמחיית הבר. הדברים האלה, אנחנו למעלה מ-15 שנה כבר בבדיקות כאלה, אין לזה שום עדות של ממש. תודה רבה לפרופסור ידידיה גפני ולדוקטור איתן נחשון, היה מאוד מעניין, ואני רוצה להגיד לך שלפי מה שאני מבין, שווה להנדס גנטית, כדאי, אנחנו יכולים רק לשפר את איכות המזון שאנחנו אוכלים. אחרי הפרסומות נשמע מהו פיתול צווארי מולד, וגם סגולותיו הבריאותיים של התא הירוק. כבר חוזרים.